מה תכיל השגרירות הזאת? את הדברים הבאים. אני רוצה לראות את בית המדרש הראשון, או בית הספר הראשון, לארמית יהודית. אנחנו נעזר באחינו הנוצרים, ובאחינו האשוריים. אני רוצה לראות את זה כאן בירושלים. זאת תהיה השגרירות. אני רוצה לראות... אני רוצה לראות בית יוצר למוזיקה שיפגיש בין אשוריים וארמיים ויהודים. אם לא ניצור, לא נתקיים. אני רוצה לראות את המקום הזה כבית לעולי רגל ובאים המונים מהעולם המערבי, המונים של עולי רגל לירושלים, כבית שמקבל את פניהם. ואני רוצה שבסופו של דבר השגרירות האשורית בירושלים תוציא קול לכל העולם שתומך בהקמת מדינת אשור. והיא תקום.